12 hours, literally 12 hours, drive my son back down south. And he happens to be an alumnus of the yeshiva as well, married with a little daughter. And I want to ask him, so how's your experience been the last 2 weeks? אז אני כאן פה בדרום הארץ, עובדים קשה יום יום, מתאמנים, נחים מדי פעם, ובאמת מוכנים לכל תרחיש, באמת באים בכל הכוח, להשמיד את האיום ולנצח בעזרת השם ולחזור בשלום הביתה. How's the morale of the soldiers? המורל של הלוחמים משתדלים באמת שיהיה הכי גבוה שיש, גם בגלל זה יצאנו הביתה, שהלוחמים יתחזקו ויגיעו עם כוחות חדשים, ומשתדלים להיות חזקים, להישאר חזקים עד סוף הלחימה הזאת. What is your message to the people in Israel and the people all over the world? אז אני רוצה למסור לתושבי ישראל, לתושבי חוץ לארץ, שבעזרת השם תהיו בטוחים שנשים לזה סוף אחת ולתמיד, ושתושבי הדרום יחיו בשקט ובשלווה, ותהיו בטוחים ותתפללו עליהם שנחזור בשלום וננצח אותם. Thank you very, very much. And we all wish my son and all the rest of the soldiers that they should return peacefully to their homes very quickly.